ליקוי ירח. אני מחבר השירים, משורר בעל שם, המוסר דין וחשבון ומדווח. הייתי עד ראייה, חי ונושם, לליקוי הירח. כן, שדתי מלאת החן, אחריי בעל פה תחזרי. תחת כיפת השמיים, הייתי בן שיחו של אנרי, גרתי בירושלים. שקרים לחשה לי מוקד צנבירים בלבן, מצמידה אליי את מצחה. לא אזכור שהייתי אהוב, אבל שדתי הרקה, כוכבי הלכת הבזורים, השפיעו ברכתם כפליים. המשורר ומחבר השירים גר בירושלים. גבירה עם סמור. זאת מלחמה ויש אותות, דיוקן עצמי על הקירות, תמונות רקיע דוממות, תודה, הדלף לי דומות. זאת מלחמה 100%, אחרת לשם מה, נישא ריח של תפוז ברוח ההומה. זאת מלחמה, אחרת לשם מה, אני עטוף שמחה, פוסע לכניסה. זאת מלחמה, אחרת לשם מה, עמדה בלונדינית על הסף, עם משהו שחי ונע בתוך השק. קובץ השירים הבא נכתב בשנת 1982, בהשראת שירות מילואים שמיכאל גנדלב נתן לו חלק, ונקרא תמרוני לילה בבית ג'וברין. את כפור האשן של ארצי השנייה בלעתי בפתח ביתי. צעדתי פנימה, הייתי אהוב, שוב לא אוהבים כאן אותי. אשתי ענוגה הפנתה את גבה וקמה לצפות בלבנה. הביאה לי יין בקד על מגש ושלג פזרה בעדנה, ואז היא סרטה בציפורן חדה, חרטה במפגש גבותיי, איתור שאולי שישע אותה ולי כה הכאיב, ואולי פשוט התבדחה וניסתה גורלות, עוד שיר סרטטה בקפידה, והן בוערות במצחי הלבן שלוש ציפורני הפלדה. וקמתי כדי לזכור חלום, זקפתי קומתי, חגור מצאתי בחולות, הרמתי כסדתי, וכל מלוח מליסיי נערתי במהרה. נזכרתי, כאן אני נמצא, ושבתי לשורה. עכשיו לאור הלהבות הודיעו בקול רם, הם נחתו על הגבעות ומתקדמים משם. אך לא הקשבתי, אלא שהבחנתי במבט, מבט רקיע מתנשא על הגבעות שתת. וכשלמטה התבונן מגובה מרומיו, זהר כלשון החשיכה בין כוכבי עינה. גם שורתי האחרונה שתירשם על שם כפילי שהתגשם, ופני כפילי שקועים עד לרקה, הם פני שחיין שבזכוכית הירוקה. אני יודע, יש לפרוץ על הזגוגית, לסדוק בצליל חורק ציפוי מרות, ולרחף מעל הקרקעית, לעוף מעל תחתית התחתיות. אני נודד בין השורות, דורך על חלודה, ומפזר את הציוד בתור עגלות פלדה. וכן, כבר לא צעיר אני, וכרופא הגדוד, לקחתי לידי תורן, ירח לניווט. עכשיו הושט מעל ראשי ירח מאובן, ירח שמאיר דרכי באור לבן לבן, ושוב השלג על מגש לאור הלבנה, אשתי יושבת ענוגה, לוגמת מיינה, בתוך אבק לילי ערים וענער פניי, ולא מחיתי פרפרים זולגים על לחיי. דגים היו בחסותו הנדיבה, היה הוא אדונם של הברואים, ולפעמים נהג לבד לשיר ולשחק, ולעיתים אחר הרחצה יצא לבוש חולצה, ישב ליד המים, הבחין בהצצה בהיעדר עקבות הציפורניים, ולעצמו כבר אז ציין שמזדקנו כמו כלבו של השכן, ועל רשתית עיניו עלה מפרס, במי חופים עולים על גדותיהן.
עברנו בין עצים הפוך לאט בכוונה, החושך עוד יותר חשוך לאור הלבנה, גבעות החליפו זו את זו וגם הפכו עדים, כשהתקרבנו למרום בנחולות שדים. חורי עיני החשיכה הביטו במחול, ומפנינו ימחה אבק שריפה כחול, ואז נשוב אל הבתים, חזור ולא הלוך, לאט על פי הזיכרון בחזרה נדרוך, שם בחדר הילדים מהגבעות הרחק, בגולגלתי ללא מדים הלילה ישחק. השיר הבא הוא שיר קשה במיוחד לקריאה ולהקראה, אבל בעיניי זה חלק מהקסם שלו. הבלדה הארמנית. על פי הסרטוט תיבנה המבצר, והסרטוט הסודי יישרף. נעמיד חומות חסינות פריצה, נעלה מגדלים בהיקף. נמלא ביצורים בגזרי עצים, ערימות כדורים נערום. ברווחי הסדקים החצץ ישפך, את כל הפריצות נאטום. נחתיר את הצוק שבלילה הושמד, את הנזר נשים על קודקוד הקקלופ. מאשנה בירי נשפיל מבט, את שיני החומות נחזק עד כלות. את מגדל העוז נשריין בפלדה, את לשון הדרכים נמצרו בפיהם, כלבי הגרנית של המצודה. נקים המעוז צור ומבצר, יקום איתנים מאבני המצודה, נתבצר בבטחה על ראש ההר, בשבילך ילדתי נחזיק בעמדה, נעבור להקים מבצר אחר, ואחריו את האחרון, והמבצר לטורקים ימסר, כשלבסוף נסוג למרום. את כל הפפייך אל תסגרי, ילדתי הנמה על החרמש. הביטי, ירדנו לבור הסירים, בו נכלנו בחושך גואש, בו מהבוקר שוכב מחורר, טורקי הכבול בשלשלת שלי, ברזל מחרסם, בוכה בכי מר.